אז זה קורה לכמעט כולם בשלב כזה או אחר של התחביב או של העסק שלהם, שהוא איכשהו קשור ליצירה, במקרה שלנו זה צילום. זה קורה גם לכותבים, זה קורה גם לציירים, זה קורה כמעט לכל בן אדם שכל העניין שלו זה ליצור דברים חדשים ויצירתיים. אין כוח, אין רעיונות, אי אפשר ליצור שום דבר מקורי. הכל נראה כאילו כבר עשו אותו, ולעשות אותו בפעם המאה זה כבר לא מעניין. סוג של דיכאון יצירתי כזה, לפעמים קוראים לזה מחסום יצירתי או creators block או כל דבר אחר, אבל כל העניין זה שבן אדם בעצם לא יודע או חושב שהוא לא יכול ליצור יותר שום דבר מקורי ומגניב. אז בואו שנייה לנבר על זה. לא, הכל בסדר אצלכם עם הסאונד, אני באמת לא שמתי מוזיקה באינטרו כי אנחנו מדברים על נושא שהוא קצת עצוב ואולי רציני, ונראה לי מוזיקה שמחה זה סתם היה מפריע. אז מה זה בעצם מחסום יצירתי? מחסום יצירתי זה בעצם כשבן אדם שהוא בן אדם יצירתי, או שהוא צלם, כותב, יוצר סרטים או כל דבר אחר, לא משנה מה, כל עוד הוא יצר משהו, הוא מרגיש שהוא בעצם תקוע. אין רעיונות כלשהם שהם יצירתיים, או שהם מלהיבים אותו בצורה כלשהי, או שהוא מרגיש שכל מה שהוא עושה זה כבר לא כזה טוב, והוא לא יכול להתקדם הלאה, כי בעצם הרי כל הקטע הזה, כל דבר חדש אתה יוצר, אתה בעצם מתקדם ומתקדם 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 עד אינסוף. ופה בעצם אנשים מרגישים סוג של תקועים שהם כבר לא יכולים להתקדם הלאה, הם איפשהו משהו עוצר אותם, ולא ברור מה, כי אם היה ברור מה, אז היה אפשר בעצם לפתור את הבעיה. פה זה משהו שהוא לא ידוע, פשוט אי אפשר. וזה מאוד מבאס, כי לפעמים זה יכול לגרום לדיכאון כלשהו, או לאכזבה, שבעצם רציתי לצלם כל החיים, ועכשיו אני בעצם לא יכול לעשות שום דבר. או רציתי לכתוב, ואני תקוע, ואף אחד לא ירצה לפרסם אותי יותר. כל מיני דברים בסגנון, וזה גורם להרגשה ממש לא טובה אצל אותו בן אדם. עכשיו, זה לא נושא חדש, זה דבר שקורה יום-יום לאלפים או אפילו למיליונים של אנשים, אם זה בצורה חובבנית יותר, למשל אנשים שפשוט מצלמים בשביל עצמם ובשביל הקטע שלהם, וממש לא משנה מה הרמה שלהם, או גם לאנשים שהם מקצוענים, ולאנשים שהם מקצוענים ומרוויחים כסף עם המקצוע שלהם, זאת יכולה להיות בעיה רצינית יותר, כי בעצם זה אומר שהם יפסיקו לעשות כסף. אם הם יפסיקו לעשות את מה שהם יודעים ומה שהם טובים בו, או שהם יתחילו לעשות את זה גרוע יותר, הם בעצם יעשו פחות כסף ויהיה להם פחות אמצעים לחיות. אז זה נושא ממש ממש רציני, לא רק לאנשים שהם חובבנים ומרגישים דיכאון כלשהו, גם לאנשים שהם מקצוענים יותר. בעיקרון, האינטרנט, היוטיוב וגוגל, אתם יכולים לעשות חיפוש ולמצוא מלא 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 עצות של מה לעשות במקרים כאלה. כי כמו שאמרתי, זה לא דבר חדש, זה משהו שקורה לכמעט כל אחד. אתה בשלב מסוים נגמרים הרעיונות ואתה כבר לא יודע מה לעשות עוד ונתקע, אז זה לא קורה רק לכם, זה קרה לעוד הרבה מאוד אנשים ויקרה לעוד הרבה אנשים לצערנו. אבל יש המון המון עצות שעוזרות לנו בעצם להתגבר על זה. עכשיו, חלק לדעתי עוזרות יותר, וחלק עוזרות קצת פחות. עכשיו, אני לא סתם מדבר על זה, אני נתקעתי בזה כבר איזה חודש או חודש וחצי, וחשבתי על זה גם הרבה. עכשיו, חלק גדול מהעצות אומרות למשל לראות תמונות של צלמים אחרים, ולקחת מהם השראה וכו' וכו' וכו', אבל הבעיה היא שאין השראה. שאפשר לראות תמונות של אנשים אחרים ותמונות מדהימות, אבל הן פתאום נראות פחות מדהימות, וכאילו אם הם כבר עשו אותו, אז מה אני אעשה עם זה? איך אני יכול לשנות את זה כדי להיות יצירתי? ואם אני אשנה את זה, זה כבר לא כזה מקורי. זה חלק מהמחשבות שעוברות בראש במקרים כאלה. עכשיו, שוב פעם, לראות תמונות של אנשים אחרים זה תמיד מועיל, אבל לי ההצעה הזאת פחות עזרה, אז אני חשבתי על משהו קצת יותר, אולי זה בגלל שאני קצת יותר נוטה לפתור בעיות כשיש אותם ולא לחשוב על מי יפתור אותם בשבילי,
אז חשבתי על משהו אחר ועשיתי את זה, ואני רוצה לחלוק אתכם את העניין הזה. עכשיו, אני לא אגיד שזה בדיוק פתר לי עכשיו הכל, אבל זה בהחלט עזר מאוד, ואני מרגיש הרבה יותר נוח עכשיו וקצת פחות תקוע, ואני אמשיך לעשות את מה שאני עושה כדי לפתור את התקיעה הזאת עד הסוף. עכשיו, שנייה לפני שאני מדבר על מה שאני חושב, אני רוצה לעשות קצת הערה צדדית. אם במקרה ומישהו חושב שזה כבר נמאס לו לצלם והוא כבר לא מרגיש מקורי, הוא תקוע וכו' וכו' וכו', אבל הוא כבר לא מרגיש זיקה מסוימת לצילום כמו שהייתה לו לפני זה, זה גם בסדר. אין בזה שום דבר רע. יש תחביבים שאנחנו פשוט מפסיקים ליהנות מהם, ואם אתה מפסיק ליהנות ממשהו ואתה לא רוצה, אתה אשכרה לא רוצה, לא שאתה מרגיש תקוע ואיך אני יוצא מזה כי אני כן רוצה, אלא לגמרי לא רוצה להתעסק עם זה, זה לגמרי בסדר. לא כולם חייבים להמשיך עם התחביב שלהם עשרות שנים. זה בסדר גמור לשים את המצלמה בצד ולמצוא כל דבר אחר שיעזור לכם למצוא את עצמכם. זה לגמרי בסדר. קצת יותר מסובך אם זה עסק שקיים כבר כמה שנים והבן אדם מרגיש שהוא כבר לא רוצה אותו, כן, כי יש התחייבויות מול אנשים וכו' וכו' וכו', אבל רוב האנשים, בוא נגיד שאין להם עסקים או שהם ממש ממש קטנים ואין להם איזושהי התחייבויות לשנה, שנתיים קדימה, זה לגמרי סבבה לא לצלם יותר. לא כולם חייבים להיות צלמים, וגם אם תרצו לצלם אחר כך, זה תמיד יהיה איתכם. או שתמכרו את זה, ואז יהיה לכם טלפון, תצלמו עם הטלפון. זה בסדר גמור. אם יצרתם בצורה מסוימת, כמו למשל בצילום, ואתם עדיין רוצים ליצור, אבל צילום כבר לא מלהיב אתכם, אין שום בעיה. תיצרו בכל דרך אחרת. תכתבו, תציירו, אני לא יודע מה, תתאפסו על הרים. אבל זה בסדר גמור אם אתם מרגישים שאתם לגמרי כבר לא רוצים לצלם. שימו את זה בצד. היה טוב, היה מצוין, נהניתם מזה, אנשים אחרים נהנו מזה. הגיע הזמן לעבור למשהו אחר. אבל עכשיו, בוא שנייה נדבר על אנשים שמרגישים תקועים, שיש להם מחסום יצירתי חמור, אבל הם לא רוצים לנטוש את זה לגמרי. הם מרגישים שמשהו לא בסדר פה וצריך לצאת מזה. אז מה שאני עשיתי זה בעצם די פשוט. למרות שזה היה קשה לעשות את זה בהתחלה, כי שוב פעם, ברגע שאתה מרגיש קצת שאתה לא רוצה או אתה לא יודע וכו' וכו', לשכנע את עצמך ולגרום לעצמך לעשות משהו בנוגע לזה, זה גם לא כזה קל. אבל זה כן אפשרי וחשוב לעשות את זה, כי אחרת שום דבר לא ייגמר. אם אנחנו לא נפתור את הבעיות שלנו, הם לא ייפתרו לבד. אז מה שבעצם עשיתי זה די פשוט. אני פניתי לכמה אנשים שאני כבר מכיר, ואני די בטוח שאם כבר התחלתם לצלם וכבר יש לכם איזושהי כמות של תמונות, אתם צילמתם כנראה מישהו, תפנו אליהם, דברו איתם, תסכמו להיפגש ולצלם. עכשיו, כן, יש פה בעיה, כי מצד אחד אתם לא יודעים מה לצלם, זאת אחת הבעיות העיקריות, אתם כבר שום דבר לא נראה לכם מקורי ומלהיב, אבל כן, תעשו את זה צעד קדימה, למרות שזה קשה, תסכמו להיפגש, לצלם משהו, אפילו שהבן אדם הזה רוצה. אם לכם אין רעיונות, תשאלו את הבן אדם. תיכנסו לפינטרסט, תיכנסו לגוגל, קחו איזשהו נושא כללי, למשל אנחנו סיכמנו, כי זה פשוט משהו שלא צילמתי כבר הרבה זמן, אז סיכמנו שבואו נצלם משהו שהוא קצת יותר אפל. זה היה גם ליד הלווין, אז זה די הסתדר, אבל לא היה איזשהו רעיון קונקרטי ובוא נצלם ככה וככה, לא, זה היה בוא נצלם משהו אפל, ואז הבחורה אמרה, כן, סבבה, יש לי גם הרבה פרופס וכל מיני בגדים כאלה שיכולים להתאים, גם בכל מיני צבעים, אז מה שסיכמנו זה פשוט, אני בא אליה, שם את כל הסטודיו הנייד שלי, את כל הציוד, ואנחנו מתחילים מהפשוט ואחר כך משכללים. נגיד, עושים איפור פשוט ומצלמים, ואז עושים איפור אחר, קצת יותר מסובך, ומצלמים. ואז מחליפים גדים ומצלמים. ואז מחליפים פרופס ומצלמים. וכולי וכולי וכולי. זה דווקא היה די נחמד, כי לשנינו לא היו איזה שהם תוכניות קונקרטיות על מה בדיוק אנחנו הולכים לצלם, שזה קצת מוזר לי, כי אני בן אדם שאוהב לתכנן הכל מראש ושהכל יהיה ברור, אבל במקרה הזה
זה דווקא עבד לטובת שנינו, כי בעצם קיבלנו תמונות שונות, ושנינו נהננו מזה, כי בעצם עשינו כל מיני דברים בזמן די קצר, וזה היה כיף. וזה היה כיף גם לחשוב על הרעיונות באותו זמן, ולא צריך לשבת ככה ולחשוב ומה אני עושה ומה בדיוק אנחנו נעשה ונתכנן. לא, פשוט באנו ודיברנו, הנה יש לנו בגדים כאלה, בוא נשים את זה ואת זה, בוא נעשה איפור ככה וככה ונצלם. עכשיו, אתם יכולים לעשות את זה בשיטה אחרת, כן? אתם יכולים כן לתכנן, כן לחשוב על דברים מראש וכו' וכו', אבל העיקר זה לדבר עם מישהו. אתם לא חייבים להסביר לו מה עובר עליכם ולמה בדיוק אתם צריכים את זה. העיקר שזה יהיה בן אדם שלא מתנגד להיפגש אתכם עוד פעם ולהצטלם, כי הוא אוהב את מה שאתם עושים, או לפחות את מה שאתם עשיתם לפני שנתקעתם. ואתם יכולים לעשות את זה עוד. עכשיו, אם אתם נמצאים באמת עמוק בתוך העניין הזה שנקרא צילום, יש גם עריכה אחר כך. אז בזמן שאתם יושבים מול המחשב שלכם עם התמונות שעשיתם, שזה משהו שכנראה כבר מזמן לא עשיתם כי הייתם בדיכאון כזה, אתם יושבים ועורכים, אתם בעצם עושים משהו שאתם כבר רגילים לעשות, ואתם עושים את זה עוד פעם, ואז אתם עושים את זה על עוד תמונה, ואז על עוד תמונה, ואתם בעצם לאט לאט מקבלים בחזרה את העניין הזה שנהניתם ממנו לפני. כי אם אתם באמת רוצים להמשיך לצלם, כל הקטע היצירתי הזה והמקוריות והראייה צילומית, כמו שקוראים לזה, לא משנה איך תקראו לזה, הוא נמצא איפשהו עדיין בפנים, הוא לא ברח עדיין, הוא נמצא איפשהו שם, אבל הוא פשוט לא יכול לצאת, וכדי שהוא יצא צריך לעזור לו. ובזה שאתם בעצם עוברים על עצמכם ועוברים את העניין הזה של אתם בדיכאון ורע לכם ואתם לא יודעים מה לעשות, אתם בעצם, כשאתם עוברים על זה, מדלגים על זה ולא נותנים לזה להשתלט, אתם כן עוזרים לדבר הזה לצאת, ליצירתיות ולמגניבות הזאת שלכם. עכשיו, זה לא משנה איזה סגנון יש לכם. אם אתם לא מצלמים אנשים, אין שום בעיה. קחו איזושהי עדשה שאהבתם אותה לפני זה, צאו החוצה, תצלמו דברים, תחשבו עליהם בלי רגשות, כי הרגשות כנראה יהיו בפנים עדיין. הם לא יכולים לצאת, אם הרגשות יכלו לצאת, אז לא הייתה לכם שום בעיה. אבל כרגע הרגשות איפשהו בפנים והם כלואים, כלואות, רגשות, כלואים, כלואים. אז הרגשות כלואים איפשהו בפנים. אז צאו החוצה, תנסו לעשות את זה בצורה יותר מכנית. אתם רוצים לצלם מקרו? צאו החוצה, קחו את העדשה שלכם, את המצלמה, את הפלאש, ותצלמו מקרו. אתם מצלמים נופים? אין שום בעיה, בנופים דווקא זה עוד יותר פשוט, אני חושב, מהבחינה שאתם יכולים לאתגר את עצמכם בצורה קצת אחרת. תקומו ב-4 בבוקר, זה כנראה לא משהו שאתם עושים כל יום, אם זה סופש או אם זה יום מסוים שאתם לא עובדים או שאתם תוכלו להספיק לעבודה אחר כך, תקומו ממש מוקדם, באיזה 4 בבוקר, כאילו משהו שמוציא אתכם מהשגרה לגמרי. כן, זה בסה ואין לכם כוח ובלה בלה בלה, אבל אתם חייבים לעשות את זה. קומו ב-4 בבוקר, צאו החוצה, לכו לצלם זריחה, בסדר? שקיעה, יש מיליון תמונות של שקיעה, אין שום בעיה, תמיד אפשר לנסוע לים לצלם שקיעה. זריחה זה משהו קצת יותר מקורי בישראל, כי זה בא מצד השני, וצריך להספיק לזריחה הזאת. אז קומו ממש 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 מוקדם, ותיסו לאנשהו ותצלמו שם. תוציאו את עצמכם מהשגרה. עכשיו, כן, זה יהיה קשה, כי כמו שאמרנו, אתם לא באמת רוצים את זה, וכזה, לכוח, מה אני אעשה, מה עכשיו לקחת מצלמה? כן. אם אתם לא הולכים לעשות את זה, בשלב מסוים זה כנראה ייעלם, וכמו שאמרנו, זה כאילו, זה בסדר, אבל אם אתם כן רוצים להחזיר את זה, זה מה שאתם צריכים לעשות, כי אין דרך אחרת. אם הרגשות לא פועלים, אתם צריכים לגרום להם לפעול ולגרום לעצמכם לפעול בלי רגשות. אבל אם עושים את זה כמה פעמים, זה כנראה יחזור, כי אתם בעצם תרגישו שאתם באמת עושים את מה שעשיתם לפני זה, ופתאום יש איזשהו רעיון ואני הולך לצלם ככה סרטון כזה, או שאני הולך לצלם תמונה כזאת ואני הולך לתכנן את זה ככה, כי זה פתאום חוזר אליכם.
אז אני מקווה שהסרטון הזה קצת יעזור למי שייכנס לתקופה הזאת, לסוג של קריאיטיב בלוק או מחסם צילום או סוג של דיכאון כזה מהצילום וירצה להחזיר את זה לעצמו. תירשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון הקטן פה כדי שתראו כל פעם שהסרטון יוצא, שאתם תדעו את זה. צאו החוצה, תצלמו הרבה, או שאל תצאו החוצה ותצלמו הרבה בבית, תהיו צלמים טובים, תחזירו לעצמכם את הרגשות ואת היצירתיות, ושיהיה לכם אחלה שבוע.